לפני 10 שנים בערך עבדתי, התחלתי מ-C++, לפני 10 שנים עברתי לג'אווה, ועכשיו אני חושבת שהגבינה זזה וצריך לעבור לדבר הבא. לדעתי הדבר הבא זה סקאלה ותכנות פונקציונלי. אני לא צריך להסביר ב-10 דקות מה זה תכנות פונקציונלי, אני כן יכולה לחלוק איתכם את השתי גרוש שלי, למה אני חושבת שתכנות פונקציונלי זה צד הנכון בקריירה שלי, ובגדול זה בגלל שאני חושבת שזה יהפוך אותי למתכנתת יותר טובה. באופן ספציפי אני חושבת ש... אני אתן שתי דוגמאות לדברים שאני חושבת שתכנות פונקציונלי יכול לתרום לי כמתכנתת. אחד, זה הופך אותי לעצלנית יותר, ואני חושבת שעצלנות זה תכונה ראויה למהנדס. והדבר השני, אני חושבת שזה גם הופך את החוויה של תכנות לחוויה שמזכירה הרבה יותר משחק בלגו. לוקח אותנו לעולם של הנדסה ופחות לעולם של אמנות. The meaning of Tingo. Tingo, the meaning of Tingo זה שם של ספר, מילון למעשה, שמקבץ כל מיני מילים מכל מיני שפות, שמה שמיוחד למילים האלה זה שבאותה שפה, אפשר בכל שפה אחרת, המילה הזאת צריך משפט שלם כדי להגיד אותה. למשל, טינגו זה שפה, זה מילה בשפה של האנשים שגרים באיי הפסחה, והמשמעות שלה להשאיר חפצים מבית של חבר אחד אחרי השני עד שלא נותר בבותו שום דבר. יש לנו משפט שלם בעברית, מילה אחת בשפה של איי הפסחה. הסיבה שאני מזכירה את הדוגמה הזאת היא כי לסקאלה יש מילים כאלה. יש לה כל מיני קיצורי דרך מגניבים, כמו המילה טינגו. למשל, המילה קייס. אם אנחנו מוסיפים את המילה קייס לפני קלאס, אנחנו לא צריכים יותר לכתוב כלום, אנחנו מקבלים המון דברים בחינה. אנחנו מקבלים גטרים, אנחנו מקבלים איקוול סמנטיק שמתבססת על התוכן של האובייקט ולא על המיקום שלו בזיכרון. אנחנו מקבלים meaningful to string שקל לקרוא גם לבן אדם ולא הדיפולט של ג'אווה, ולא צריכים לעשות override לטו סטרינג. אנחנו מקבלים תמיכה בבילדר פאטרן, ואנחנו מקבלים תמיכה בעוד איזשהו מנגנון שמאפשר פאטרן מאצ'ינג על אינסטנסים שאין לו מקבילה בג'אווה. רק כדי לתת טעימה, זה אותו קלאס בג'אווה, אבל יש פה רק גטרים, אין פה שום דבר מכל הגודיז האחרים שתיארתי. אז זה מאוד מזכיר את זה מאוד מזכיר בעצם את הטינגו הזה, את הקלות הבלתי נסבלת של טינגו לעומת משפט שלם בעברית. אבל שפה לדעתי עושה יותר מאשר לתת לנו לבטא רעיונות ביותר או פחות מילים. שפה ממש משפיעה על איך שאנחנו תופסים את המציאות. סתם לדוגמה, אנחנו כדוברי עברית הבנו שיש דבר כזה ג'נדר בעולם, והבנו מה הג'נדר שלנו הרבה לפני ילדים פינים למשל. והסיבה שזה כך זה מפני שהשפה העברית יש בה הבחנה מאוד ברורה בין זכר ונקבה, ופינית היא לחלוטין ג'נדר אגנוסטי. אז זו שאלה מאוד מעניינת, באיזה אופנים, סקאלה ותכנות פונקציונלי, משנים את האופן שבו אנחנו תופסים תכנות ומשנים את האופן שבו אנחנו מתכנתים. אני יכולה לתת לכם רק את השתי גרוש שלי, וזה מה שאני אעשה. אז דבר אחד אמרתי שזה הופך אותנו ליותר עצלני. למה אני חושבת שהעצלנות זו תכונה מצוינת למהנדס? אני אוהבת להגדיר מהנדס כמישהו שמוכן להתאמץ כדי לא לעבוד קשה. מהנדס זה לא הטיפוס שיקום כל בוקר, ילך לבאר, ישאב את המים, יסחב אותו לבית שלו. מהנדס זה מישהו שמקים תשתית של צינורות, מביא את המים עד לבית שלו, ומהרגע שהתשתית מוכנה, כל מה שהוא צריך כדי שיהיו לו מים זה לפתוח ברז. עכשיו, סקאלה מציעה לנו כל מיני דרכים להתעצל בהם. סתם לדוגמה, סתם אנקדודה, לייזי זה מילה שמורה בסקאלה, ואנחנו גם ראינו שאנחנו יכולים, עם הדוגמה של טינגו, לכתוב הרבה, לקבל הרבה יותר פונקציונליות בהרבה פחות כתיבה של קוד. ויש עוד איזשהו דוגמה שאני יכולה לתת לכם, שלמשל, אנחנו יכולים לעשות משהו שנקרא להעביר פונקציה by name במקום by value. בדוגמה הראשונה אנחנו מעבירים פונקציה by value, זה אומר שה very expensive call נקראת, והיא עוברת לפונקציה, הערך שהיא מחזירה עובר לפונקציה debug. ייתכן שהפונקציה debug, בגלל שהלוגלב לא מתאים, בכלל לא תעשה שימוש בvalue שהיא קיבלה, אבל אנחנו כבר קראנו לפונקציה הזאת ובזבזנו משאבים. לעומת זאת, בדוגמה השנייה אנחנו מעבירים את הפונקציה ביניהם, וזה אומר שהיא לא תיקרה בכלל, אלא כאשר הפונקציה דיבאג, אם וכאשר היא תרפרר אליה. ואז אם הלוג לבל, לא בלבל המתאים, אז לא יקרה כלום ולא בזבזנו משאבים לשווא. ואני קוראת לזה עצלנות. אמרתי לכם שבעיניי אנחנו הופכים, כאילו תכנות בפונקציונלי הופך את החוויה של תכנות למשחק לגו. למה אני מתכוון? קודם כל, למה לגו זה משחק כל כך נהדר? אנחנו יכולים לקחת שתי אבני לגו משתי חבילות שהגיעו ממקומות שונים בעולם, והם יתאימו אחת לשנייה. אנחנו יכולים לבנות ארמון, להרוס אותו, ואז לבנות משהו אחר לגמרי. ואנחנו יכולים לבנות ארמון,
ואז לקחת איזושהי לבנה אחת מתוך הארמון הזה ולהחליף אותה בכל לבנה אחרת, נגיד בצבע אחר, שנראית באותה צורה בלי להרוס ולבנות מחדש את את הארמון. זה תכונות נהדרות, יש כאן reusability שאנחנו מאוד אוהבים, יש כאן simplicity שאנחנו מאוד אוהבים, ויש כאן יכולת ליצור מורכבות מאוד דינמית מחלקים מאוד פשוטים. עכשיו, מה מפריע בעצם לתכנות אימפרטיבי, לתכנות כמו בג'אווה, להפוך יחידות של קוד ליחידות שהן דומות ליחידות של לגו? כשאני מתכוונת להרכבה של פונקציות, אני מתכוונת לדוגמה הנה. יש לנו כאן פונקציה first word, היא מחזירה string, ופונקציה duplicate שהאינפוט שלה הוא string, ואנחנו יכולים להרכיב אותם במובן הזה שאנחנו יכולים להפעיל duplicate ישירות על התוצאה של first word. אבל במציאות, בתכנות אימפרטיבי, נכנסים באמצע כל מיני דברים. לכאורה, המקבילה של הפינים של אבן לגו, והשקעים שהם מתאימים אחד לשני, המקבילה של זה, זה החתימה של הפונקציה. אנחנו יכולים להרכיב שתי פונקציות, אם אחת מחזירה את אותו טייפ שהשני צורכת. אבל בפועל יכולים להיות כל מיני דברים שמפריעים. למשל, אני לא יכולה לקחת את המילה first word, את הפונקציה first word, ולהחליף אותה בכל פונקציה אחרת שמייצרת מחרוזת, כי בתכנות אימפרטיבי יכול להיות גם שפירסט וורד עושה עוד דברים, למשל מדפיסה ללוג, למשל היא זורקת את אקספשן, למשל היא יש לה, עושה איזושהי פעולת IO, יש לה לא רק אפקט על העולם בזה שהיא מחזירה מסאג', יש לה גם סייד אפקטס. ואם אני אחליף אותה במילה אחרת, אז כבר האפקטים של התוכנה הזאת על העולם, זה לא יהיה להדפיס למסך ולהחזיר סטרינג, אלא רק להחזיר סטרינג למשל, וזה לא אותה תוכנה. אני גם לא יכולה, עוד סיטואציה שיכולה ליצור בעייתיות בקומפוזיציון, זה אם למשל first word מחזירה נל. אם first word מחזירה נל, אז אנחנו יכולים בצורה בטוחה לעשות לקומפוזיציון רק עם פונקציות שיודעות לטפל באפשרות הזאת שפרמטר יכול לקבל ערך נל. אנחנו לא יכולים לחבר אותה לכל פונקציה אחרת בלי להסתכן בנל פוינטר אקספשן. אז בתכנות פונקציונלי יש לנו קצת מגבלות על הפונקציות. בעצם מה שאנחנו מתחייבים לעשות זה לשמור על זה שהחתימה של הפונקציה תבטא את כל מה שהפונקציה הזאת עושה. זאת אומרת, אנחנו מקפידים על זה שהפונקציות יבטאו רק בחתימה שלהם. אני מזכיר לכם, חתימה זה כמו הפינים של אבני לגו. ולכן אנחנו מאפשרים את הקומפוזיציונליות הזאת. ואז אתם שואלים את עצמכם, נו, מה, אז אי אפשר בלי להדפיס ללוג, בלי אקספשן, בלי פעולות IO, בלי להתמודד עם נל. אז כל הדברים האלה, יש טריק קבוע שעוזר להתמודד איתם. בעצם מה שאנחנו עושים זה להפוך את האפקט שמפריע לנו בחיבור של שתי פונקציות, להפוך אותו לטייפ בפני עצמו. בתכנות פונקציונלי אנחנו שומרים על הפונקציות שלנו תיאורות, זאת אומרת שהפונקציות שלנו יכולים לעשות אך ורק מניפולציות על הפרמטרים שהם מקבלים. אנחנו לא יכולים להסתמך על איזשהו סטייט גלובלי, רק על הנתונים שאנחנו מקבלים כפרמטרים, ואנחנו לא יכולים לעשות שום דבר שהוא לא להחזיר פשוט את התוצאה של השומה על ידי הטייפ. כשאנחנו רוצים למשל להתמודד עם האפשרות של נל, אז אנחנו פשוט הופכים את האפשרות הזאת למשהו שבא לידי ביטוי בחתימה של הפונקציה. בג'אווה 8 גם יש תמיכה מסוימת בתכנות פונקציונלי, והעדפתי לתת פה דוגמאות של ג'אווה, בגלל שהקהל הוא ג'אוויסטי. ומה שאנחנו עושים כאן זה שפירסט וורד אנחנו הופכים אותה במקום פונקציה שמחזירה סטרינג, אנחנו מחזירים טייפ חדש שנקרא אופשונל סטרינג, זה טייפ גנרי, אפשר היה להחזיר גם לפנים אינט או משהו אחר, והטייפ הזה הוא מבטא את האפשרות הזאת של להחזיר נל. עכשיו, הטייפ הזה עושה יותר מאשר רק לבטא את האפקט הזה, האפקט הזה שהוא בעייתי לקומפוזישן של ייתכן שמהפונקציה הזאת תחזור נל. הקלאס הזה גם מספק לנו מתוד שמאפשר לנו לחבר את הפונקציה עם כל פונקציה אחרת שדורשת באינפוט של הנל. אנחנו לא צריכים לשנות את duplicate כדי שתקבל optional string. אנחנו פשוט משתמשים בפונקציה מה של optional. הפונקציה הזאת יודעת בכלל לא לגשת לפונקציה הזאת אם ה-first word מחזיר נל. אז יצאנו פה, היה לנו משהו שהרס לנו את הקומפוזיציונליות, והאפקט הזה הוא אפקט של להחזיר נל. ביטינו את זה בטייפ שחוזר, והטייפ החוזר מטפל באפקט הזה ומשחרר את הפונקציה שאיתה אנחנו רוצים לעשות קומפוזיציון, מלטפל בבעייתיות של
של האפקט הזה. עכשיו, כל החוכמות האלה מגיעים מתחום שנקרא קטגורי תיאורי, שתכנות פונקציונלי מתבסס עליו, וכשאנחנו שומרים על הכללים האלה של לשמור פונקציות תיאוריות, בעצם אנחנו מקבלים הבטחה שבאה מתחום המתמטיקה, שאנחנו, שאם אנחנו מחברים פונקציות, אז זה יהיה נכון ולא יהיו התנהגויות לא צפויות. אז למה ללמוד תכנות פונקציונלי? רק כדי לסכם, אני חושבת שהארטיסט, האמן שבתוכנו צריך להיות חופשי לצייר, לחבר מוזיקה, החיבור של קוד צריך להיות הנדסה. אני חושבת שתכנות פונקציונלי זה הכי קרוב שאנחנו יכולים להגיע לזה היום. אנחנו יכולים להיות עצלנים שזה תמיד נהדר, ויש עוד הרבה סיבות, אבל לא כאלה שנכנסות בעשר דקות. אני כן רוצה לתת עוד מילה אחרונה של עזרה, זה לא קל ללמוד תכנות פונקציונלי, אני חושבת שזה הדבר הכי קשה שלמדתי. אני מציעה לכם לא לעשות את זה לבד, ואני מזמינה אתכם לחדרים סקאלה וסקאלה.il בגיטר. בסקאלה בפרט יש שם את הסלבס הכי גדולים של התחום הזה, והם שמחים מאוד לעזור למתחילים. תודה רבה על ההקשבה.